שלום לכם, אנחנו פרק של אופן דבר, אנחנו בסרטון חדש של הנרי סטיקמן, ואנחנו הולכים להמשיך. עשינו 114 מתוך 164 כישלונות, זאת אומרת שנשארו לנו עוד 50, אז קדימה, בואו נתחיל. אני לא זוכר איזה קומבינציות עשינו פעם קודמת, אז אנחנו ננסה משהו אקראי ונראה אם עשינו את זה כבר או לא. אני חושב שפעם קודמת עשינו את ה-Rapidly Promoted Executive עם כל הקומבינציות, אז עכשיו אני רוצה לנסות Pure Blooded Thief עם... אוקיי, יש פה רק שלוש קומבינציות, אני מניח שעשינו אותם כבר? בואו ננסה עם זה, אבל אני די בטוח שעשינו את זה. אוקיי, אני גונב דברים מכולם, כולם אויבים שלי, וכולם חושבים שאני מת. אוקיי, נכון, זה החלק הזה שמדברים על... אוקיי, לא, לא, לא משנה, אוקיי, עשינו את זה, כדי שאני בג'ונגל... לא, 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 עצור, עצור. אוקיי, בואו ננסה Pure Blood Thief עם Convict Allies, בואו נראה. שזה כולם נגדי, אבל... יש לי את אלי שהיא איתי, אוקיי, הנה כן ברחנו ביחד, ואוקיי, את זה אני די בטוח שלא עשינו. אנחנו בג'ונגל, וואו, אנחנו באופנה. אוקיי, שמעת על הטופרד, נכון? יש להם בסיס עודי שם. היא רוצה שנצטרף אליהם. או, טנק, אוי, על הזל, מצאנו אותם. האופנה כאן, איך שאמרת. או, זה מהכלא, לא, הוא מצא אותנו. או, יש פה את הממשלה שנלחמים בת... אוקיי, זה פשוט בלגן של מלא קבוצות נלחמות פה, ואנחנו באמצע. או, אנחנו חייבים לברוח. או, הם יורים, אוקיי, לשלב דברים. חבל ב-RPG, קדימה. לא יודע מה זה עוזר. זה היה כדי לברוח כאילו? אוקיי, בואו ננסה חבל בכנפיים. או. אוקיי, מה זה אשכרה עבד? לא, אוקיי, או שלא? אוקיי, לא, לא, זה עבד, זה עבד. הנה, אנחנו בפנים. הנה אנשים נכנסים. או, תפסו אותה. מכונת זמן! לא יודע מה זה, איך הרע זה. או, פשוט נוסע אחורה בזמן? הוא הלך למתי ש... הוא הלך למתי שימנו אותם. נלחמו, אתם בחיים לא תהיו קרבים. או, הם פה שטיפו אותם מהצבא על זה. או, אוקיי. אנחנו נכנסים. והם לא פה. אוקיי, זה כל כך מטומטם. למה הם פה חיילים אחרים? אוקיי, בוא נלך. אוקיי, הטיל ישוגר בעוד כמה דקות. אוקיי, אנחנו עולים לטיל. אנחנו רוצים שהטופת ייתנו לנו כאילו להצטרף אליהם, אבל אני רוצה להיות המנהיג שלהם. אוי לא. מהר, מהר, בלוק. או, דפק. אוקיי, רצים, רצים. מהר. אנחנו רוצים להצטרף אליכם. היי, אתה הבחור שגנם לנו את הרובי. יש לך סקילס. אוקיי, נותנים להצטרף אם אני אביא לו את היהלום שלו. אתה בא איתנו, לא? או, הנה צ'ארלס. או, פשוט... הנרי? תעזור לי ל... אוקיי, עכשיו אני צריך לבחור למי אני עוזר, אוקיי. או לממשלה, לאף אחד, אוקיי, יש פה... יש פה אמורות לעזור. יותר מדי החלטות בחיים, החלטות קשות, בוא נעזור. ויהיה מצרים, בוא נעזור לאלה של הרוסים האלה, ששמו אותי בכלא, לא יודע למה שאני אעזור להם. אוקיי. מה? שלחו אותנו לכלא, מה עשינו בזה? מה אתה פאק? אוקיי. חשבתי אולי כי אני הולך איתם הם יעזור, לא? אוקיי, זה ממש מטומטם. בוא נעזור לצ'ארלס, יאללה, קדימה. אני בא, כנסו. אוקיי, נכנסנו. אוקיי, צריך לראות על עמודי תמיכה האלה. אוקיי, יופי, אנחנו יורים על זה. אוקיי, נפל להם הטיל. אוקיי, אני גם מת, לא? או, הצלחתי? עבודה טובה, כל הכבוד לכם. או, אוקיי. רגע, רגע, אני צריך לעזור פה לאף אחד, או... מה, הנרי? וגם אלי? היית בוואטשליסט שלנו, מכירים את אלי. אנחנו חייבים לך. שאתה מזכיר את זה, יש לך...
היסטוריה קרימינלית, לא יודע. יופי, יופי, סלחו לי על הכל, מחקו לי את כל התיק הפלילי שלי, וזה המאפן, אני רוצה משהו אחר, בוא נראה. רגע, מפה יוצאים רק... אוקיי, אז כל השאר האפשרויות כנראה אני נכשל בהם, בוא נראה. פה, בוא נעזור לטופת, נגיד. קחו את אלה. אז אני נורג את כולם. ו... אוקיי, צ'ארלס נופל. אנחנו הולכים להשתגע, רגע, אבל יש חור בחללית, מה? לא מאמין שזה עבד. מה? אוי לא! הוא הרוסי. לקחת הכל ממני, מה? הרפוטיישון שלי נהרס. אני ארוג אותך, אני ארוס אותך. זרקתי אותו, אוקיי. לא, זה גם נחשב לסוף. אבל היה חור בחללית, מה? איך שרדתי? לא, קיבלה מכה בראש. שוק, אני רוצה לקבל את הממברס החדש שלנו. הם הבטיחו שיחזירו את הרומי. אוקיי, אבל במקום מנהיג אני סתם מישהו בקלן. אוקיי, אבל איך זה מראה לי את זה במפה? הנה, שתי סופים. אז אוקיי, אז יש עוד אפשרות אחד לא לעזור לאף אחד. שזה כנראה כישלון. פשוט קפצנו. אוקיי, נתפסה עם... או! אוקיי, אנחנו הולכים למות... אנחנו על טיל מהצד כשהוא... אוקיי. כן, ואנחנו מתים. כן, הנה, מתנו. אוקיי, יפה. בוא נעשה עוד משהו. נגיד בהתחלה. יש פה קומבינציות, בטח לא ניסינו. קונטרולר ב-RPG. אוקיי, בוא נעשה. זה טיל שאפשר לשלוט בו. אוקיי, ירו אלינו. חשבתי, הטיל יחזור אלינו. אוקיי, קונטרולר בכנפיים. או, פשוט. קונטרולר ברח, מה? אוקיי, לא, לא טוב, לא טוב. בוא ננסה פה. בוא ננסה קורפטיק. לא יודע מה זה, זה כנראה... מה? דפק? זה הרס את המשחק? זהו? מסך שחור. או! נתן את המשחק מחדש, לא! Completing the missions in content error, returning to the previous location. לא! אוקיי. לא, לא לגע לזה. או, אוקיי, אבל... כל המשחק שבור, אוקיי. הבנתי. או! דפק. אוקיי, זה לא עזר. היי, מה זה הכפתור הזה? הוא לא היה פה קודם. הוא היה פה קודם? לא ראיתי את זה. טוב, בוא נראה. עוד פעם פה, נשאר לי לנסות דיסגייז קיט. קדימה. אני יכול לעשות דיסגייז. מה יפה? או. אוקיי, מעניין למה זה לא הצליח. בוא ננסה פה. לקפוץ. גרפל. מה? פשוט הרגע אותי. הורידה לי את היד. אוקיי, מהר. קאץ'! אוקיי, ושתינו נפלנו. אוקיי, בלא לעשות כלום, ו... לא עושה כלום, וביי. אוקיי, עשינו פה בטיימליין הזה. היינו שיכול להיות יותר מסוף אחד, שזה מוזר. אוקיי, בוא ננסה עכשיו קומבינציה אחרת, בוא נראה. אוקיי, לקחנו Pure Blood Thief עם אלי, עם Ghost Inmate, אני כמעט בטוח שעשינו את זה. Government Support Prohibited... אוקיי, אני עובד בשביל הממשלה, ואני International Rescue Operative. אוקיי, זה Double Charles, אני לא יודע... בוא נראה. יכול להיות שבחרתי את זה כבר. אוקיי, ו... אני לא זוכר מה זה החלק השני. אוקיי, הגענו... עשינו את זה. עשינו את זה, כן, אני זוכר. עם מה זה, אוקיי. בואו ננסה משהו אחר. בואו ננסה... לא, אני צופר אותו ללא, ושכולם חושבים שאני מת. אוקיי, אני עובד בשביל הממשלה, וכולם חושבים שאני מת. אוקיי. לא עשינו את זה? זה בטוח שעשינו את זה פרק קודם. או ש... לא. מה זה? הנרי? הנרי. חשבתי שמתת. אוקיי, לא עשינו את זה. הטופ-אט קלן עושים לנו מלא בעיות. מאז שיש להם את הטיל הזה, הם סופר חזקים. הוא רוצה שנתאחד. אתה רוצה לעזור לי להוריד אותם? מדהים. יש לי דרך להגיע לחלל, להליקופטר בטח. אוקיי. זה לא הליקופטר. זה פשוט צלחת מעופפת. אוקיי. זה כל כך מגניב כמו פעם קודמת, זה מה שהוא אמר. אוקיי, בוא ננסה. זרוק אותי על זה. נראה לי אני אעמוד פשוט. רגע, אבל אי אפשר ליפול. פה כוח משיכה.
government ship approaching. אוקיי. יש ספינה שמתקרבת. פוטט אותם. ו... זה לא הצליח. היי, זה כוכבים של GTA. אוקיי, בוא נראה... בים אבורד, תשגר אותי. אוקיי. ו... איפה? או, אני בפנים. אוקיי, זה לא, זה לא טוב. בואו ננסה כדור אוויר. תותח אוויר כזה? אוקיי. ו... אוקיי. הוא אומר שהבועה מאוד חזקה, אז לא צריך לדאוג. אוקיי, אבל הבועה הזאת ממש ליד. או, אני מתחיל לחנק, לא? ונחנקתי. אוקיי, זה לא עבד. נשאר לנו רק טרש בול, כדור זבל, קדימה. אוקיי, פה. הוא פשוט החביא אותי בתוך כדור... בתוך כדור זבל. אה, אני עם חליפת חלל עכשיו. או, אוקיי. רואה, אמרתי לך שזה רעיון טוב. אוקיי, הוא נשאר מאחורה כדי שלא יעלו עליו. אוקיי, בואו נראה, הוא יעזור לי להיכנס. תעשה חור, כנראה הוא לא יפגע, הוא יפגע בי. הוא הולך לראות לידי. הוא הולך לפרק אותי, נכון? או! או! התקיפו אותנו, תפעילו את ההגנות, אוקיי. אוקיי, לא, זה לא עבד. בואו ננסה... סכין חם! קדימה. תלחץ על הכפתור בקסדה. או! לא! אוקיי, הוא הולך לחתוך את צ'ארלס. אוקיי, בואו ננסה את צ'ארלס, קדימה, צ'ארלס יתנגש. אוקיי, הולך להתעקע בזה, נכון? אה, שיט. אבל הוא נתקע בי, איך אני לא מת? אין לי מושג איך שרדתי. איך צ'ארלס שרד? תמיד רציתי לעשות את זה. מה אתה אומר? אוקיי. החללית הולכת להתפוצץ, מה, למה? הדלת נתקעה. אוקיי, בוא נעשה הק. בוא נראה. זה הסאונד של המונגס. הם העתיקו, סתם. טוב, אין לו מושג מה זה, פשוט נהיה לי ניסה סיסמאות. אוקיי, בוא נרים אותה. קדימה ו... אוקיי, לא, זה לא... ובוא נעשה את הוונט, קדימה. זה קצת סס, אבל אין לנו ברירה. אוקיי, אנחנו עוברים בוונט. לא רואה כלום. נגמר לנו הזמן. או, איך הם לא ראו אותנו? או, פשוט בורחים, אוקיי. בואו נבחר לאן נכנסים, לפה, יאללה. או, מה זה? מי זה? לא תדע מנהיגים, אוקיי, פירקו אותנו. בואו ננסה את האמצעי, השבור. לא נפתח אפילו. או, נפתח. זה היה קשוח. לא יכול לחכות להגיע הביתה. היי, לא! צ'ארלס! אל תדאג לי, אני אמצא דרך אחרת. לא, צ'ארלס, החבר הכי טוב שלי. הנרי, אתה שם? אוקיי. צריך להיות פה עוד אסקייפ פוד איפשהו. עשינו את זה, אבל... הבסנו אותם. היה התוכנית הכי טובה. לא, צ'ארלס! לא! למה הוא הקריב את עצמו? למה טופאט ניצלו והוא לא? אנחנו נתגעגע לך, צ'ארלס. ג'נרל, הרסנו להם את החללית. מה קרה? ואז אני מספר לו שצ'ארלס מת. לא, צ'ארלס. איזה סוף עצוב. לא אהבתי. בוא נראה, וואי, לא נכנענו בכלום כמעט. אוקיי, בוא ננסה את זה. או, הוא לבד. או. רברס טרסטר אינגייג, אוקיי, מה דה פאק? אוקיי, ועשינו פה הכל בטיימליין הזה. נשארו לנו עוד כנראה שלוש, כי יש פה מקום לשלוש. אז בואו ננסה עוד איזה אחד. בואו נראה, go and support, זה מה שעשינו עכשיו, עם הדאבל צ'ארלס. עם אלי, זה מה שעשינו הראשון, את האמת. גוסט אינמייט, אני די בטוח שעשינו את זה גם בין הראשונים, אז בואו ננסה רגע, אבל די בטוח שעשינו את זה כבר. אוקיי, לא שחררתי את אלי. לא, לא עשינו את זה, אוקיי. הודעות. קוד 12. רגע, לא עשינו את זה? היה לי ממש מוכר. אוקיי, הוא כנראה מדבר על הג'ונגל שצריך להגיע אליו, הם הולכים לשגע את הטיל, אנחנו מכירים את זה כבר מיליון פעם, ראינו את זה. איך מדלגים את זה? רוצה לדלג רק על האסבר. יש להם רכבת לבסיס. אוקיי,
treasures are worth quite a lot of money, so we gotta make sure. אוקיי. איזה חיוך. אוקיי, הוא אמר, ההוצאות האלה שוות מלא כסף. ואז הוא כזה עוד דפק חיוך של, אני אלך לגנוב להם הכל. אוקיי. יש להם מלא קובעים פשוט בתוך הזה. אוקיי, בוא נראה. טופת בוקס. אוקיי, התחפשתי לקופסה. איך הבנו קופסה? זרוק את זה ברכבת. כדי להיות בטוחים. לא רוצים, פשוט תשאירו אותי שם. אל תזלזלו בעצלנות. תכלס, די עצלנים, עשו את התוכנית. טוב, נעשה פרופ. אוקיי. הפכתי לצמח. השיח הזה תמיד היה שם? לא בטוח. בוא נעשה לו בדיקה. שרפו אותו, מה? זה היה מזויף. אוקיי, בוא נעשה אז מג'יק הט. קדימה. אוקיי. ו... מה? פשוט עברתי דרך ה... אוקיי. יפה. נשתגרנו. תמשנו בפורטל. היי, אתה. יש פה מלא טופדים. בוא נתחפש לבובה. בובת רבה כזאת. תראו את המגניב. כדי לתלות כאילו מעילים. What the fuck? אוי, לא, שברתי את זה. What the fuck? פשוט פירקו לי את הראש. אוקיי, בוא נעשה חלון. אוקיי. זה אשכרה הצליח. או שאני הולך למות עכשיו. אני הולך למות, יש שם מערה, תעלה. או איזה פנייה יש בתעלה הזאת. מהר, פיצ'רס. לא יודע, מה? מה זה? זה פשוט זרק אותי למים. מה? איזה משחק זה? ריסטיגמן מת. מה? איזה משחק זה? נראה לי מוכר. טוב, בוא ננסה משהו אחר, יאללה. פרי טרנספורם. זה כמו בפלאש. כאילו, כנראה הם העתיקו העתיקו. בהשראת אנימיישן נגד אנימייטור. כן, זה באשכרה פלאש. שהיום קוראים לזה אדובי אנימייט. אוקיי, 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 הם העלו אותי כנראה בתור חבילה כזאת, אז אמרו, הנה, בתור, מה זה מקרר? מלא בבירה. אני זוכר את האזור הזה, אבל לא מכאן. יש להם הסברים? אינפיני בחזקת 3. אתה יכול לחסן הכל בקוביה הזאת. יש לו אינסוף מקום? הוא משתמש בפאקט דימנשונס. אוקיי, בוא ננסה את זה, לא יודע מה זה עוזר לי. אני פשוט, שמת את האוצר שלהם בפנים. מה? מלא. מפנה מקום? מה דה פאק? למה היה ספינה בתוך זה? אוקיי, בוא ננסה. ליף מוד, מצב עלה, מה זה אומר? פשוט נפל על הרצפה. מה? זה הופך דברים לאלים, זה כנראה גם מאיפשהו. אוקיי, בוא ננסה סאק פאק, לא יודע מה זה. שוב בבק. אשכרה, אני רוקן להם את החללית. נשאר אוטו. יופי. גיוני. זהו? וואי, זה ממש מהיר את האמת. מה זה, בקושי יש חלקים בשלב הזה. אוקיי, גנב להם הכל. אוקיי, היום זה היום, ואין להם כלום. מה זה, למה ריק פה? ולקחתי להם נשקים מזהב לעזאזל. מה היתרון בזה? אוקיי, בוא נראה מה לא ניסינו פה, נגיד. לשבת, בוא ננסה לשבת. מה דפק? זה כמו אסאסינס קריד נראה לי. שמרתי את המקום הזה לחבר שלי. בן אדם הזה לקחת את המקום. מה, נתקעתי שם? כאילו, לא הבנתי. אוקיי, לא משנה, בוא ננסה פה. מה זה, מה זה כאן? הוא חלון. לא ניסינו חלון. אוקיי, זה לא עובד. אז נשאר לנו לחכות פשוט. ובום, נתקעתי בתעלה. אוקיי, זהו, נכון? עשינו פה הכל. נשאר לנו עוד שתי טיימליינס, שכנראה נעשה אותם כבר בפרק הבא. אז אם אתם רוצים שיהיה עוד פרק, תיתנו לייק, תירשמו אתם רשומים את הכל, טוויטר, תרשמו את למטה. אם אתם רוצים לצטרף למועדון הביצים, אז יש קישור בתיאור הסרטון. אם אתם רוצים לקנות מרץ של הערוץ, אז יש גם קישור בתיאור הסרטון. תקעו בטוויטר ובאינסטגרם. ויאללה, נתראה בפרק הבא של בוף. להתראות.